יאללה, התחלתי. התחלתי. Stefano, dיר בלק. נו, אין, אני מצלם אותם, אחרי זה אני אעלה. למה, אנחנו עכשיו בספתח פה. ספתח, אה? לא, אתה לא אוכל. אני אחרי זה יעלה, אחרי זה נעשה עוד פעם. אתה מצלם אותנו? צלם. בואי צלמי, חכה, בואי צלמי. זה וידאו. טוב כך. בסדר, אני גם רוצה לצלם. היינו. חן, בואי לפה, חן. כן. זה כבר פועל, אופק? הרסתי כל הסיבוב ברגע זה. לא, תפסיק עם זה,